ריבונו של עולם, מה הולך כאן? מה רוצים לעשות לילדים האלה? מה פתאום מביאים לילדים בבית ספר שיראו את הקדוש ברוך הוא? מה הוא כותב לי פה על האבות? מה לי ולאבות האלה, הוא אומר? מה זה? אותו בית משפט שהפריע שמה לעשות את הזה ופסק בסוף שלא יהיה אירוע של חרדים בהפרדה. רבותיי, הוא אומר, יום למחרת היה שם דיון אם לקיים באותו מקום שלא נתנו לחרדים אירוע של מיסיון כדי להכניס יהודים לנצרות. רבותיי, הבית משפט פסק שכן, והטבילו שם 20 יהודים לנצרות 4 ימים. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? יש כאן מגמה אחת שלא ספק לאף אחד, מגמה אחת ברורה, לעקור תורה מישראל. מה שלא הצליחו לעשות לסבא של סבא שלך בעיראק ולסבתא של סבתא שלך במרוקו, יעשו כאן בארץ ישראל. אתם מבינים את זה? זה פני הדברים שאנחנו חוזים בהם. אחים יקרים, תדעו לכם, היום זה מלחמת, זה גוג ומגוג. זה גוג ומגוג, הגאון מווילנה אומר, דע לך, אנשים חושבים גוג ומגוג זה יהיה מלחמה? לא, זה יהיה מלחמה על דת, זה יהיה מלחמה על קדושה, זה מלחמה על טהרה, זה הגוג ומגוג אמיתי. ינסו לעקור תורה מישראל בכל דרך אפשרית. ואנחנו נשב בחיבוק ידיים ולא נביא עוד יהודי לשמוע תורה.